אני לא רגוע יחסית לאחד שכלוא בתוך מכונית. נדבר יותר לאט שנוכל גם להבין, זה צפוף מדי. צריך גם זהו, סמרטוט. כן, יש לי אותו. תגיע לאוטו, תגיע לאוטו. אתה לא יודע את הסמרטוט. אוקיי, ישראל, כשאתה מוכן תגיע לאוטו. אז אתה אומר לו זה. יש לי פוסטר ראשון. קודם כל אני מנגב. כן, ברור. אני מדבר על הדברים הלא מובנים אליהם, אני מדבר על הדברים המניפולטיביים. אוקיי. זו התמונה הראשונה. עכשיו, פה אתה יכול הסדר לא אכפת לי, תשנה, אני סידר לך לפי הסדר שאתה משתמש בזה. אתה לנוחיות שלך יכול לערבב את הסדר as long as you know. זו התמונה הראשונה שלך. התמונה. כן, אני חושב שגנבת לו את האופניים. עם האופניים. מי עושה לי? ישראל. כן. ואז אתה מראה לו, זה אתה. כן. וזה אני. זה אני. כן. ואז הוא... זה עם ישראל, זה נגמר, זה כבר לשוש. אני מדבר על זה שנגיע לשוש. אז זה שלוש התמונות עם ישראל. כן. עכשיו, הוא אומר, עם האופניים הוא עושה ככה, זה אתה זה, אני אומר יופי וזה, בצער והוא הולך. ואז אתה עושה לו, לא אני... לפני זה שאתה עשית לקחת כלוא, אני כלוא. בסדר, אז חכה שהוא יבוא, זה אנחנו לא צריכים לעשות את המבצע, כי אנחנו צריכים לעשות חזרות. גם פה זה נדחק, מבחינת הוויזואליה לא רואים, שיהיו תמונות נוספות מעבר לתמונות הספציפית שאתה משתמש. כמו שיש, אני פשוט כמובן לעשות מה שמפריד, אני רוצה לסלק מה שיש בצור. בצור האחרון, לא משנה מי פה, ואני מחפש עוד, גם יהפוך תמונות, אני יהפוך. לדעתי זה הקצר. עכשיו אני מראה לו את זה. עכשיו אני מראה לו את זה. כאן. לדעתי זה הקצר. לא, יכול להיות לדעתי לא. זהו בין... אתה יכול למצוא כאילו את שני אלה ביחד באותו מכה ולהראות אותם כאילו זה צריך להיות יותר טייט. זה אתה, זה אני. זה אתה, זה אני, צריך להיות טייט. אז מצאת את שניהם כבר... כשחיפשת, מראש חיפשת גם לך וגם לא. בסדר, אז אתה יודע מה, אז נעשה שאני מוציא רגע. זה כאן. זה כאן. זה... כאן. אז... את ואריה. את ואריה. להגיע, אנחנו רוצים להתחיל. אז זה לא אחרון. זה עוד לא האחרון, יש עוד אחד. שוב. עד הסוף? עד אליו לחלום. לא, ואז אני רוצה פה שוט כזה, השוט הצ'פליני הקלאסי, שצ'פלין מתרחק. לא לחלון עליו? אפשר... אחר כך אני בקאט עסק עם אלה, כי אני ברגע שאתה קצת שיוצא לרם, זה נמצא את לא, עד האף שלו, לא עד החלום. בסדר? כל הכוכבים דולקים הלילה ובדשא שרה הממטרה ובהי יוצאים הלילה לדרכם בין הפרדסים והשדרה מי שעול בלב שדות זוג פוסע לבדו וידה בתוך ידו
שלום